דירה להשכיר. בעמק יפה, בין כרמים ושדות, עומד מגדל בין 5 קומות. ומי גר במגדל? בקומה הראשונה, תרנגולת שמנה. כל היום בביתה על משכבה מתהפכת. היא כל כך שמנה שקשה לה ללכת. בקומה השנייה גר הקוקייה. כל היום מהלכת, עושה ביקורים, כי בניה גרים בבתים אחרים. בקומה השלישית חתולה קושית, נקייה, מגונדרת, על צוואר יש לה סרט. בקומה הרביעית גרה סנאית, בשמחה ובנחת אגוזים מפצחת. ובקומה החמישית גר מר עכבר, אך לפני שבוע ארז חפציו ונסע. איש אינו יודע לאן ומדוע. כתבו דיירי המגדל שלט, תקעו מסמר מעל הדלת, וקבעו שלט בקיר, דירה להשכיר. והנה בשבילים, בדרכים, בכבישים, אל הבית באים דיירים חדשים. ראשונה באה נמלה, לקומה החמישית עולה, קורא את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים, מסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים מסביבה, מסבירים לה פנים. הנאים החדרים בעינייך? נאים. הנאי המטבח בעינייך? נאה. הנאי המסדרון בעינייך? נאה. אם כן, תשבי איתנו הנמלה? לא, לא אשב. למה? אומרת הנמלה. השכנים אינם טובים בעיניי. איך אגור, אני הנמלה, בבית אחד עם תרנגולת עצלה. כל היום על משכבה מתהפכת, מרוב שומן קשה לה ללכת. הלכה הנמלה, באה הארנבת. חיש מהר עולה לקומה האחרונה. קורא את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבה, מסבירים לה פנים. הנאים החדרים בעינייך? נאים. הנאי המטבח בעינייך? נאה. הנאי המסדרון בעינייך? נאה. אם כך, שבי איתנו ארנבת? לא, לא אשב. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב פה? הם ל-20 ארנבות, עם קוקייה מפקירה הבנים. כל בניה גדלו בקינים אחרים. כולם עזובים, כולם מופקרים. מה לקח ילמדו מהם ילדיי? נעלבה קוקייה, והארנבת הלכה לה. הלכה הארנבת בחזיר. קרא את השלט דירה להשכיר, ואחרי שקרא את השלט התגלגל ועלה פתח הדלת. עומד ומביט בעיניו הקטנות בקירות, בתקרה ובחלונות. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבו, מסבירים לו פנים. הנאה הדירה בעיניך? נאה. הנאה המטבח בעיניך? נאה. נאי המטבח אף כי אינו מלוכלך. הנאי המסדרון בעיניך? נאי. אם כך, שב איתנו. לא, לא אשב. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב אני חזיר, לבן בין לבנים מימי בראשית, יחד עם חתולה קושית? לא נאה לי ולא יאה לי. קראו השכנים, לך, לך חזיר, גם לנו לא נאה ולא יאה. הלך לו החזיר, בא הזמיר. שר הזמיר בקול רינה, עולה הזמיר לקומה האחרונה. קורא את השלט, פותח הדלת, מסתכל בדירה, בקטלים, בתקרה. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבו, מסבירים לו פנים. הנאים החדרים בעיניך? נאים.
הנאה המטבח בעיניך? נאה. אם כן, שב איתנו. לא, לא אשב. השכנים אינם טובים בעיניי, כי איך אשב בשלווה ובנחת, וסנאית כל היום מגוזים מפצחת? עולה כל פיצוחם עד לב השמיים, היום ונורא. מחריש אוזניים, ואוזניי רגילות לקולות אחרים, רק לשירים ולמזמורים. נעלבה הסנאית, והזמיר הלך לו. הלך הזמיר, באה היונה, חיש קל עלתה לקומה האחרונה. קורא את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים אליה כל השכנים, עומדים מסביבה, מסבירים לפנים. הנאים החדרים בעינייך? חדרים צרים. הנאי המטבח בעינייך? נאי המטבח, אך אינו מרווח. הנאי המסדרון בעינייך? מרובה בו הצל, המסדרון אפל. ובכן, לא תשבי איתנו? אשב ואשב בחפץ לב, כי השכנים טובים בעיניי. התרנגולת טובת קרבולת, הקוקייה יפהפייה, החתולה כל כך נקייה, והסנאית בעלת האגוזים יודעת לחיות חיים עליזים. רואה אני כי נוכל לחיות ביחד בחברה טובה, בשלום ובנחת. שכרה היונה את הדירה, יום יום היא עומה בחדרה. כך בעמק יפה, בין קרמים ושדות, עומד מגדל בין 5 קומות, ובמגדל גרים עד היום, שכנים טובים, חיי שלום.